נמשיך עם הסיפור שאנחנו לומדים בסיפורי מעשיות, ונזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר. היה מעשה בקפצן שהוא נקרא הקפצן בעל הצוואר עקום, ובסיפור שנקרא שבעת הקפצנים, כל אחד מהקפצנים מרמז על צדיקים מאוד גדולים, שהעניין שלהם והעבודה שלהם זה לעזור לעם ישראל להתקרב לקדוש ברוך הוא, לחזור בתשובה. כי זה עיקר עבודת הצדיקים, לקרב אותנו, לעזור לנו להתקרב לקדוש ברוך הוא, כי אנחנו מאוד מתבלבלים בדרך. והקפצן בעל הצוואר עקום מספר סיפור שיש מדינה, ובשעה שמגיע הלילה במדינה, כל המדינה מתחילה לילל יללות מאוד גדולים. ואז הקפצן דיבר עם עוד צדיקים, וכל אחד דיבר על היכולת שלו, על המדרגה שלו. ואז הקפצן, שהוא הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, אמר לכל הצדיקים, בואו נראה מה יכולתכם, מה המדרגה שלכם. האם אתם יכולים לעזור למדינה הזאת ששומעים בלילה כל יללה? אז אמרו לו, הסכימו איתו, ואמרו לו, אתה יכול לקחת אותנו למדינה הזאת? אז הוא אמר להם, כן, אני יכול לקחת אתכם למדינה הזאת. והלכו איתו אל המדינה. בשעה שהם התקרבו למדינה, הגיע לילה, ככה רבנו מספר, הגיע לילה, ואז התחילו באותה מדינה לילל. וכל הצדיקים שהיו יחד עם הקפצן, הם בעצמם גם התחילו לילל. זה הדביק אותם, זה מדבק. ששומעים מישהו בוכה, הם מתחילים לבכות יחד איתו. נדבקו בזה גם כן. אז אמר להם, הקפצן בעל הצוואר עקום, הוא אמר להם, אם אתם, אנחנו מתקרבים עכשיו למדינה, כבר התחלתם לילל. איך תעזרו לבני המדינה שמייללים? עכשיו, ברגע שתיכנסו למדינה, גם אתכם צריכים, גם לכם צריכים לעזור. אתם לא יכולים לעזור להם. אז הם אמרו לו, כן, זה אנחנו רואים שאנחנו לא יכולים לעזור להם. על כל פנים, אתה יכול להגיד לנו, למה כולם מייללים במדינה? מה הסיבה שמגיע הלילה כולם מייללים? ואז הוא סיפר להם סיפור. הוא אמר להם, ויש זוג אחד של ציפורים בעולם, וזה רק זוג אחד, זכר, אחד זכר ואחד נקבה. והזוג הזה, הם איבדו זה את זו. הזכר איבד את הנקבה, הנקבה איבדה את הזכר, והרבה הרבה מאוד זמן הם הסתובבו וחיפשו זה את זו. וכשהם ראו שהם לא יכולים למצוא אחד את השני, אז הזכר עשה כן ליד מדינה אחת, והנקבה עשתה כן ליד מדינה אחרת. והם רחוקים זה מזה 1,000 פרסאות, הקינים והמדינות. וכשמגיע הלילה, הזכר מתחיל להרגיש געגועים גדולים מאוד לנקבה. אז הוא מתחיל לילל. והנקבה מרגישה געגועים גדולים לזכר, היא גם מתחילה לילל. והמדינה, בני המדינה שומעים את היללה הזאת, וכולם נדבקים ביללה. כולם מתחילים לילל. אמרו לו, מה, אתה יכול לקחת אותנו אל המקום של הציפורים האלה, שנראה אותם? אמר להם, כן, אני יכול לקחת אתכם לשם, אבל אתם לא יכולים להגיע לשם. אמרו לו, למה? אז הוא אמר להם כך, עכשיו אנחנו עוד רחוקים מהציפורים, וכשאנחנו רחוקים, אתם כבר מייללים, ככל שנתקרב אל אחד מהציפורים, אל הזכר אל הנקבה, לא תוכלו לסבול את כל היללה שלהם. לכן בלילה אתם לא יכולים להגיע לשם. וביום באים כל הציפורים, וחלק הולכים לזכר, וחלק הולכים לנקבה, והציפורים מסמכים את הזכר, אלה שהולכים לזכר מסמכים את הזכר, אלה שהולכים לנקבה מסמכים את הנקבה, ובמשך היום נעשה שם שמחה כל כך גדולה, עד שאי אפשר לסבול את גודל השמחה הזאת. לכן אתם לא יכולים להגיע אליהם, לא ביום ולא בלילה. בלילה מרוב הצער, ביום מרוב השמחה. עד כאן הסיפור של הקפצן. יש המשך, אבל עד כאן דיברנו. ודאי שהסיפור הזה, זה סיפור מופלא מאוד, ורבנו בדרכו המיוחדת, הוא רומז לנו בתוך הסיפורים, רמזים מאוד מאוד עמוקים, על הנהגת העולם, על מצב העולם, על הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ולמעשה, כל סיפור של המדינות האלה והציפורים זה משל. למשל, למה הוא משל? הוא משל המציאות שלנו. למעשה, עיקר הסיפור של המדינה זה הדור שלנו. כדי להבין את זה קצת, נתבונן מה זה עניין הציפורים. הציפורים זה גם, זה סימן ורמז, יש מושג שמובא בקבלה ובחסידות הרבה מאוד,
שהוא נקרא הקדוש ברוך הוא והשכינה. יש קשר בין הקדוש ברוך הוא ובין השכינה. ואנחנו, לפני מצוות, כתוב בסידורים, בספרים הקדושים, שיש עניין להגיד, לא חובה, אבל יש עניין להגיד, לשם ייחוד קודש בריך הוא ושכינתה. או להגיד, אנחנו ערינו מכוונים להוציא את השכינה מגלותה, להקים שכינתה מהאפרה, וכן הלאה. יש כזה, רואים את זה הרבה, את המושגים האלה. באמת המושגים האלה הם מושגים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. אבל לעניין שלנו צריך לדעת בזה כלל גדול, שזה כתוב הרבה מאוד בזוהר הקדוש, בכתבי רבנו ארי, וכל ספרי המקובלים. המצב של הקשר והייחוד שיש בין הקדוש ברוך הוא לבין השכינה, או אם אין קשר וחיבור אז יש פירוד, זה משפיע השפעה מאוד מאוד גדולה על המצב שבו אנחנו נמצאים. המציאות שלנו היא נקבעת על פי המצב של הקשר בין הקדוש ברוך הוא לשכינה. כלומר, כאשר יש איחוד, קודש בריך הוא ושכינתה, מה זה אומר לנו? זאת אומרת ששפע גדול של רחמים, של חסדים, יורד לעולם. אבל כאשר יש פירוד בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, שזה הסיפור שלנו מספר, שהם נעבדו זה לזה, ובדרך של רבנו, בדרך המשל, רבנו אומר לנו, שעכשיו יש פירוד בין הקדוש ברוך הוא לבין השכינה. מה זה גורם? זה גורם בזמן הגלות, הלילה זה הגלות, ובני המדינה זה אנחנו, זה הדור שלנו. עכשיו אנחנו נמצאים בתוך הלילה שהציפורים מייללות. מה זה גורם? זה גורם הנהגה שלמה של הסתרת פנים, של קשיים מאוד גדולים שאנחנו עוברים. היום אפשר לראות, כמעט אין מציאות שאדם לא עובר איזשהו קושי. אם זה בפרנסה, אם זה בשלום בית, חינוך ילדים, עם החברים, והכי קשה זה שאדם לא מסתדר עם עצמו, זה כל מיני בחינות שעוברות עלינו. אז אנחנו צריכים לדעת, היום אנשים מתמודדים, לפעמים יש ימים, שמתמודדים איזה בערך בין 10-15 בעיות, במשך היום התעוררו, בכל מיני כיוונים. ברוך השם, אדם פתר את הבעיות, הלך לישון, אמר, היה יום קשה, אבל ברוך השם פתרתי את הבעיות. מחר יום חדש, הוא קם בבוקר, ירדה לו פתקה לידיים עם 15 בעיות חדשות. זה המציאות שלנו היום, שכל הזמן מתעוררות כל מיני בעיות, קשיים, צמצומים, הסתרת פנים שאנחנו מתמודדים איתם. רבנו מגלה לנו את היסוד, את השורש של הדבר הזה. רבנו אומר, מה היסוד והשורש? זה הפירוד שיש למעלה. עד שלא נזכה לתקן את הפירוד למעלה, באמת לא נפתור את הבעיות למטה. זה לא אומר לנו שאנחנו לא צריכים להתמודד עם דברים בעולם הזה, צריכים להתמודד, אבל בד בבד גם להבין שבאמת יש לזה שורש רוחני מאוד גבוה, שאנחנו צריכים לדעת איך לפתור את השורש הרוחני הגבוה. בעזרת השם נראה את זה בהמשך. בני המדינה ששומעים את היללות, אז רבנו אומר לנו, זה הצער, הקושי, ההסתרה שיורדת לעולם בזמן הפירוד. זה מה שאנחנו עוברים. בעיקר הסיפור שרבנו מספר, באמת הרבה דורות היו במציאות של פירוד. אנחנו לא הדור הראשון במציאות של פירוד. ברגע שנחרב בית המקדש, מתי הם נעבדו הציפורים זה לזו? שרבנו אומר, זה היה בזמן חורבן בית המקדש. אומר רבנו הרי הקדוש, שבזמן, שבשעה שהרומאים החריבו את בית המקדש השני, שזה היה לפני 1946 שנה, 1948 שנה, זה היה, שהציפורים נעבדו לזה לזה, כלומר, נקבע מציאות רוחנית עליונה של פירוד, ומאז עם ישראל סובל את כל הצרות והגלויות והרדיפות, וכל מה שעובר עלינו מאז ועד היום, אז הכל זה מחמת הפירוד. אבל עם כל זה, שכל השנים יש את הפירוד, אז אומר רבנו ארי, לפני גאולה, לפני שעם ישראל עומד לפני גאולה, הפירוד מתגבר. זאת אומרת, התגברות הפירוד זה למעשה ההכנה לקראת ההתאחדות שלהם ביחד. כי הזכר והנקבה ייפגשו, ויהיה ייחוד ביניהם ויהיה גאולה, זה ודאי. אבל אנחנו עכשיו נמצאים בזמן שלפני שזה קורה, ולכן אנחנו עוברים קשיים מאוד מאוד גדולים. כל מה שעובר היום, אם אנחנו רוצים להבין בהבנה, בהתבוננות העמוקה, הפנימית, מה קורה היום בעולם בכלל ובעם ישראל בפרט, צריך לדעת השורש, זה הכל השורש העליון.
למה יש דש בעולם, למה יש פוטין בעולם, למה יש כל מיני משוגעים בעולם, וכל מיני שגעונות בעולם, זה לא בגלל, זה לא הם הקובעים את זה, זה יש פירוד למעלה, יורדים שגעונות למטה. ובאמת הדרך היא לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לציפורים להיפגש, שזה המעשים האמיתיים שנקראים איחוד קודש בריחו ושכינתה. אבנו למעשה בסיפור הזה הוא מלמד אותנו את הדרך הזאת. אומר אבנו, צדיקים, הרבה צדיקים רוצו תמיד לעזור לדור שלנו, אבל הם ראו ברגע שהם התחילו להיכנס לרדת לדור שלנו, אז אבנו אומר גם הם התחילו לילל. מה הכוונה אם גם התחילו לילל? הצדיקים שהיו אנשי אמת ראו שברגע שהם ירדו לעזור לדור שלנו, אז עדיף שהם לא יבואו לפה. לכן תנאים שהיו יכולים להחיות מתים אמרו ייתי ולא החמינה, שיבוא משיח ולא יהיה בניסיונות שלפני הגאולה. כי התנאים שהיו צדיקים קדושי עליון, וכמו שהגמרא אומרת, הקטן שבתנאים יכול להחיות מתים. זה לא לשון גוזמה, זה בעקבות מעשה שהיה, איזה טענה ביקש ממת אחד שיכנס לקיסר רומי ויגיד לו שהוא בסדר, הכל בסדר איתו. אז הגמרא מספרת שאז הוא יחיה אותו, והוא נכנס לקיסר רומי להגיד לו שהכל בסדר, אל תדאג, אני בסדר. אז התנאים האלה אמרו, לחיות מתים אין בעיה, יש פה עכשיו ארבעה אנשים למניין, חסר לנו שישה, אין בעיה, בואו נקח שישה מתים, נחיה אותם, נעשה מניין איתם. זה לא היה הבעיה בשבילהם. אבל לבוא לדור שלנו, הם אמרו שהם לא רוצים לבוא לדור שלנו. זה מה שכתוב בגמרא. וכל זה למה? הם ראו את גודל ההסתרת פנים שתהיה בדורות שלנו. ורק צדיקים, יחידים בדורות, שזה נקרא סוד הקפצנים, שהם צדיקים, שהקדוש ברוך הוא נתן להם את הכוחות, את היכולת לרדת אל הדור שלנו, להבין את המציאות שבה אנחנו נמצאים, ולהתחיל להדריך אותנו ולכוון אותנו מהמקום שבו אנחנו נמצאים. גם בהסתרה כזאת גדולה, יש להם את היכולת לבוא ולהדריך אותנו. ורבנו העיד על עצמו, וצדיקים שמעידים על עצמם זה לא מצד גאווה, הם לא צריכים את הכבוד שלנו ואת הפרסומת שלנו, אלא רבנו עיד שאחד הצדיקים האחרונים שיכול לרדת לכל הגלות, לכל החמישים שערי טומאה, לכל המציאות שבה אנחנו נמצאים, זה הוא בעצמו. הוא אמר את זה בצורה מפורשת, אבל זה הממרה הידועה של רבנו שהוא אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. רבנו התכוון לגלות לנו בזה שהוא יהיה הצדיק שיעזור ויעיר לדורות האחרונים. יאיר דרך זה הושטת יד. כי אם לא יעזרו לנו בכזה בלבול דעת גדול, אנחנו לא יודעים איך להסתדר בזה. כי אנחנו לא יודעים איך להסתדר עם היצרה. הוא לא טיפש, היצרה הוא חכם גדול. יותר נכון, להגיד חכם זה מחמאה. לא נגיד שהוא חכם, אבל הוא ערמומי מאוד. יש לו ערמומיות, זה כתוב בתורה, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. יש לו ערמומיות גדולה מאוד שהוא מבלבל אותנו. ולכן צריך הערה ודעת מיוחדת מאוד שתאיר לנו שנדע לעמוד מכל הבלבולים של היצר הרע. אומר רבנו בתורה סמך בליקוטי מוהר"ן, וכאשר אומר יש מציאות של אדם, ואצלנו זה לא אדם אחד, זה כמעט כל הדור, יורד ונופל מכל השבעים פנים של התורה. ליפול, נפילה, שאדם נופל מכל השבעים פנים של התורה, פירוש הדבר שאדם כבר לא יודע, זה מציאות שאדם כבר לא יודע מה זה נקרא טוב, מה זה רע, מה זה מצווה, מה זה עבירה. וכמו שלפני שנים בקיבוצים, אז אמרו את הדיבור הזה, שאמרו למה, מה העניין של לשמור שבת, מה ההבדל בין יום שבת ליום שלישי. והם אמרו את זה מתוך מקום, שהם באמת לא הבינו בכלל מה זה המושג שנקרא שבת. לכן צריך לנוח, זה הם הסכימו, שיום אחד צריך לנוח בשבוע. למה דווקא השבת? מה רע ביום שלישי? שאלו אותם, למה תפסתם דווקא יום שלישי? אמרו, תראה, אתם הבאתם לנו ראייה מהתורה, גם אנחנו מביאים ראייה מהתורה. ביום שלישי, בבריאת העולם, כתוב פעמיים כי טוב. זאת אומרת, הפעמיים כי טוב זה בשביל המנוחה. אז רצו לעשות את יום שלישי ליום המנוחה בקיבוצים. זה נקרא שאדם נפל מכל השבעים פנים של התורה, שהוא כבר לא יודע בין טוב ובין רע. אומר רבנו, מה עושים?
איך עוזרים לבן אדם שנפל מכל השבעים הפנים של התורה? שאדם נפל להסתרה כל כך גדולה ועצומה, איך עוזרים לאדם שנמצא במקום הזה? ורבנו אומר, בתורה סמך, אומר תשובה מאוד מפתיעה. אומר רבנו, כדי לעזור לנשמות כאלה, צריך לגלות להם את התורה, את האמונה, את הדעת, את האור מהמדרגה הגבוהה ביותר. זה נקרא, בלשון הקבלה, המדרגה הגבוהה ביותר שאפשר לגלות, זה נקרא תורה עתיקה סתימה. תורה עתיקה, עתיקת יומין, ישנה. מתי ישנה? מלפני בריאת העולם, אבל סתימה, היא סתומה. מי יגלה לנו את התורה הזאת? משיח צדקנו. אומר הזוהר הקדוש, משיח צדקנו יגלה לנו את התורה הזאת. אומר רבנו, אותה תורה שמשיח צדקנו עתיד לגלות לנו, כדי לעזור לדור הזה, למדינה שמייללת, אי אפשר לעזור אלא לידי הגילוי הזה של תורה עתיקה סתימה. אבל בדור כזה שלא יודע את ההבדל בין שבת ליום שלישי, אז לדור כזה אתה רוצה עכשיו, רבנו אומר לנו, תראו מה העצה, נגלה את התורה הכי גבוהה. את התורה הכי גבוהה, אנחנו לא יודעים פסוק אחד עם רשי בחומש, אתה רוצה לגלות לנו את התורה הכי גבוהה? אז אומר רבנו, רבנו אומר בעצמו, רבנו אומר בעצמו, מה העצה? ודאי שאי אפשר לגלות את התורה כפי שהיא, אלא שיש כזה סוד שנקרא סוד ההתלבשות. מלבישים את התורה בסיפורי מעשיות משנים קדמוניות. יש כזה דרך שצדיקים גדולים מאוד ידעו להלביש את התורה הגבוהה הזאת בתוך סיפורי העולם, בתוך מציאות. בהרבה דרכים התורה הזאת, התורה עתיקה סתימה, שהיא נקראת בלשון חזל גם האור הגנוז, מלבישים את זה בתוך לבושים, בתוך לבושים. כשהתורה הזאת יורדת לעולם בתוך לבושים, אנחנו יכולים לקבל אותה. מדוע? זה כמו תחפושת. והיא באה עכשיו, מתלבשת בלבוש אחר לגמרי. עכשיו, זה נראה סיפור, נראה סיפור מאוד פשוט. זה, הנה, כמו שלמדנו, יש קפצן, יש עיר, מייללת, יש ציפורים. זה אנחנו יכולים ללמוד, זה אנחנו יכולים לשמוע. אומר רבנו, בתוך הסיפור הזה, בתוך הסיפור הזה, מסתתרת תורה עתיקה סתימה. ברגע שאנחנו לומדים את הסיפור, אנחנו כבר מתחילים לקבל קשר והתחברות עם התורה עתיקה סתימה. אומר רבנו, שעל ידי שהתגלו הסיפורי מעשיות בעולם, על ידי זה תבוא הגאולה. מדוע? כי הסיפורי מעשיות, הם מגלים את התורה עתיקה סתימה. בהרבה דרכים זה מגלה את זה. זה מובא בתורה סמך בליקוטי מוהר"ן. היום אנחנו רוצים להוסיף על זה עוד איזשהו, עוד מימד. אומר רבנו אריה הקדוש, שהתורה הזאת, אומר, רבי נחמן אומר, זה מתלבש בסיפורי מעשיות שנים קדמוניות. לפעמים יש מאורעות, מעשים, בעולם שלנו, שבתוך המאורעות ובתוך המעשים של העולם שלנו, מתלבשת התורה עתיקה סתימה. ואחר כך, המאורע עבר. אבל אנחנו לומדים עליו, שומעים עליו, קוראים עליו, נזכרים במאורע הזה, ועל ידי הסיפור של המאורע, או איזשהו מעשה שמקושר עם המאורע הזה, אנחנו גם מתחברים עם התורה עתיקה סתימה. וזה חידוש מאוד גדול הדבר הזה. שקרו דברים בהיסטוריה של עם ישראל, שברגע שאנחנו מתחברים עם המעשה שקרה, על ידי זה אנחנו מתחברים עם תורה עתיקה סתימה. זה הרבנו הרי ותלמידיו מגלים לנו את זה. זה קצת קשור, הנקודה הזאת היא קשורה קצת לכל העניין של חנוכה. ונסביר מה הקשר בין הדברים שאמרנו לבין חנוכה. וזה מאוד קשור לעניין של חנוכה. שרבנו הרי גילה שמאיר בחנוכה, האור של חנוכה זה מבחינת האור הגנוז, מבחינת תורה עתיקה סתימה. מה הקשר בין הדברים? לשם כך נגיד קצת הקדמה קצרה, כדי שנבין את עומק הקשר. יש ספר שנקרא ספר הרוקח. החיבר את הספר הזה, אחד מבעלי התוספות, קראו לו רבי אליעזר מבורמיזה, שהחידה והבני שכר ועוד צדיקים העידו שכל חידוש שנכתב בספר הרוקח, אז הוא קיבל את זה מליהו הנביא. ככה כותבים עליו הצדיקים. ושם הרוקח, הוא כותב, הוא מביא גמרא בירושלמי, מסכת ברכות בירושלמי, הגמרא מספרת סיפור, הרוקח מביא את הסיפור הזה. כתוב בירושלמי, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז מה היה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא? כתוב מיד בתחילת התורה, ויאמר אלוקים, יהי אור,
ויהי אור. הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, את האור. האור הזה, זה לא האור שיש לנו היום. מדוע זה לא האור שיש לנו היום? כי את השמש ואת הירח והכוכבים, הקדוש ברוך הוא תלה ברקיע ביום רביעי בבוקר. והאור, האור שנברא ביום הראשון, זה לא האור של השמש והירח והכוכבים. אז איזה אור זה? זה האור הגנוז. זה האור, את האור הזה, שהקדוש ברוך הוא אמר, יהי אור, הוא גנז לעתיד לבוא. האור הזה יאיר עד יום רביעי בבוקר בנצח חמה. בנצח חמה, ביום רביעי בבוקר, הקדוש ברוך הוא תלה את המאורות בשמיים, וגנז את האור הזה. כך כל זה מובא בגמרא בירושלמי. ביום שישי בבוקר, עברו יומיים, אין את האור הגנוז. הגיע יום שישי בבוקר, נצח חמה ביום שישי בבוקר של בריאת העולם. אומר הירושלמי, באותו יום, מי נברא ביום שישי של בריאת העולם? אדם, אדם וחווה. אומר הירושלמי, שלכבוד בריאת האדם, הקדוש ברוך הוא החזיר את האור הגנוז להאיר ביום שישי עצמו עוד 12 שעות בבריאה. זאת אומרת, זה תוספת. כבר לא היה צריך להאיר, אבל לכבוד בריאת האדם, האיר האור הזה עוד 12 שעות. אילו אדם הראשון לא היה חוטא בעץ הדעת, האור הזה היה כבר נשאר לנצח נצחים. אבל מכיוון שאדם הראשון חטא, הקדוש ברוך הוא אמר, אם כך אני גונז אותו בחזרה, ועד שתהיה הגאולה, שיבוא המשיח, אז הוא יאיר עוד פעם. אני אספר, אומרת הגמרא בירושלמי, מתי הוא רצה לגנוז אותו את האור הזה, הקדוש ברוך הוא? מיד אחרי שאדם הראשון חטא. מתי זה היה? לפני כניסת שבת. עכשיו נכנסת עוד מעט, השבת הראשונה בבריאת העולם, שבת בראשית. אומר הירושלמי, באה השבת לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרה לקדוש ברוך הוא, אני מבקשת ממך, לכבודי תאיר את האור הזה עוד 24 שעות. תשאיר אותו לכבוד השבת הראשונה עוד 24 שעות. הקדוש ברוך הוא הסכים לבקשת השבת. את הבקשה הזאת, מי שנוהג להגיד את המזמורי שבת לפי נוסח ספרד, לפי דרך החסידים, אז יש מזמור, המזמור הרביעי בזמירות שבת, ובמזמור כתוב, יש שם שורה, ואת חילית פני קונך, ולא נתמן יום אחד למוצאיו. מה זה השורה הזאת במזמור? ואת חילית, את השבת, ביקשת מהקדוש ברוך הוא, ולא, שלא יגנוז את האור עוד יום אחד, והקדוש ברוך הוא קיבל את בקשתך ולא נתמן. ולא נתמן יום אחד למוצאיו. יום אחד, הקדוש ברוך הוא השאיר את האור הגנוז עוד יום אחד. סך הכל, אומר הירושלמי, במוצאי שבת של השבת הראשונה, הקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה. בסך הכל, כמה שעות יאיר האור? חשבון פשוט, 12 שעות של יום שישי, ועוד 24 שעות של שבת, בסך הכל, האור הזה יאיר 36 שעות. יאיר בעולם. זה כל זה, מה שעכשיו אמרנו, כל זה כתוב בגמרא, בירושלמי. על זה אומר הרוקח. הרוקח מביא את הסיפור הזה מהגמרא, והרוקח אומר, וכך קיבלתי, שכל אחד מנרות חנוכה, מאיר שעה אחת מסוד האור הגנוז. כי אם נעשה חשבון, כמה נרות יש לנו בסך הכל בחנוכה, היום הראשון אחד, אחר כך עוד שתיים, סך הכל 36 נרות, 36 נרות כנגד ה-36 שעות של האור הגנוז, ואומר הרוקח, וכך קיבלתי, שכל נר של חנוכה מאיר שעה אחת מסוד האור הגנוז. על זה אומר המהר"ל מפראג, לכן, המהר"ל מפראג אומר, לכן בשעה שהנרות דולקים, בשעת הדלקת הנרות, במשך חצי שעה עד 40 דקות, מאיר האור הגנוז בכל בית יהודי. מה שאין כזה מציאות כזאת. יש מצוות, יש קדושה יורדת לעולם בכל מיני בחינות. אבל לזכות שבתוך הבית שלנו נזכה להאיר את האור הגנוז, זה אנחנו זוכים לקבל בחנוכה. זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו של חנוכה. לכן, על פי היסוד הזה, מסביר רבנו אריה הקדוש, כל הסיפור, כל המעשה מלחמה, שהכל זה מעשה אמיתי, זה היה באמצע תקופת בית המקדש השני, בין החשמונאים לבין היוונים היו מלחמות שנמשכו קרוב ל-20 שנה, והיו את כל הניסים המופלאים שהחשמונאים ניצחו את היוונים בדרך של ניסים מופלאים. כל זה, זה גם סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. דהיינו, על ידי המסירות נפש של החשמונאים, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו שיאיר האור הגנוז בזכותם. אבל באותה שנה, כשהחשמונאים הדליקו את המנורה בבית המקדש ונעשה נס, ומפח אחד שהיה בו כמות שמן ליום אחד, דלק 8 ימים, החשמונאים ראו שיורד האור הגנוז. הם ראו שעכשיו יש הערה,
הערה מאוד מאוד לא רגילה. אבל, אומרת הגמרא, הם לא תקנו לנו את חג חנוכה. באותה שנה שהיו הניסים, לא היה תקנה לשנה הבאה להדליק נרות חנוכה. מדוע לא? מכיוון שהחשמונאים והצדיקים שהיו באותו הדור, אמרו, עכשיו יש נס גדול, מאיר האור הגנוז. אבל זהו, זה מאיר השנה הזאת. עכשיו יש את הנס, עכשיו מאיר הנס. והם חשבו שזה לא יאיר יותר. אמרת הגמרא, הגיע שנה אחרי זה, הגיע כף אי בכסלב, מה הם ראו? פתאום, וזה היה להם הפתעה. אומרת הגמרא, הם הופתעו לראות שהאור הזה חוזר עוד פעם 8 ימים לעיר בעולם. ואז הם תקנו לנו את חג חנוכה. לשנה אחרי זה תקנו לנו את חג חנוכה, כי רק אז הם ראו שהאור הגנוז חוזר לעיר עוד פעם, לעיר עוד פעם בעולם. לכן, בזמן שהנרות מאירים לנו בבית או בחוץ, זה לא משנה, בזמן הזה מאיר האור הגנוז. לכן אומר המהר"ל מפראג, ועוד צדיקים, שהיו צדיקים כאלה שהיו יושבים מול הנרות ומסתכלים על הנרות. פשוט יושבים חצי שעה ומסתכלים על הנרות ומכוונים שהם רואים עכשיו את האור הגנוז. האור הגנוז זה רוחני, אבל דרך השלבת הקטנה הזאת, בעצם דרכה מאיר לנו האור הגדול הזה. ומה העבודה שלנו בזה? העבודה שלנו בזה לדעת, יש לנו חצי שעה עד שעה, לכל היותר, של עת רצון מאוד מאוד מיוחדת. מתי זה הזמן הטוב ביותר, הנכון ביותר להדליק את הנר חנוכה? מי שיכול לדייק בזה, זה מעלה גדולה, להשתדל מאוד להדליק את נרות חנוכה בשעה 5 עד 5:15. למי שיכול, גם אפשר להדליק אחר כך, גם זוכים למעלות, אבל המעלה הגדולה ביותר שזוכים, אם זוכים להדליק את זה ממש בזמן. מדוע? שאז, זה כתוב, רבנו אריה הקדוש אומר שם הדבר נפלא מאוד, שבשעה 5 זה צאת הכוכבים, לכן אמרנו 5. 5:20 זה שקיעת החמה, בערך 20 דקות עד משקיעת החמה צאת הכוכבים, אז בערך בשעה 5 זה צאת הכוכבים. מה קורה בצאת הכוכבים? אומר רבנו אריה הקדוש, אז הציפורים, הציפור הזכר והציפור הנקבה מתחילים לילל. אז מתחילים הילולות, זה צער השכינה, מתחיל להיות צער השכינה, כל יום ויום בשעה הזאת, בצאת הכוכבים מתחיל צער השכינה, עד חצות הלילה, ואחר כך זה קורה מה שקורה בזמן חצות. אבל בחנוכה, אומר רבנו אריה הקדוש, בחנוכה אנחנו ממשיכים הערה מיוחדת לשכינה בגלות שלה להתחבר עם הציפור הזכר. לכן בחצי שעה הזאת קורה דבר הפוך מכל השנה. כל השנה יש בשעה הזאת פירוד מאוד גדול. אבל בימי חנוכה נעשה חיבור מאוד גדול, של איחוד, זה נקרא איחוד קודש הבריחו ושכנתי, בחצי שעה הזאת. והאיחוד הזה הוא כל כך גדול, שהוא מאיר מבחינת האור הגנוז. זה אומר רבנו אריה הקדוש. לכן בזמן הזה, מי שיכול להתבונן בנרות, מה טוב, אבל לא חייבים דווקא להתבונן בנרות. העיקר זה להיות מקושרים, בחצי שעה הזאת להיות מקושרים עם הנרות. אפשר לקחת תיקון הכללי, אפשר לעשות התבודדות, אפשר, מי שרוצה לרקוד, שירקוד. העיקר זה לעשות איזושהי פעולה שהוא מתחבר עם ההערה של הנרות מ-5 עד 5:45, לכל היותר, בזמן הזה. מי שיכול 5 דקות, שיעשה 5 דקות. לא להפסיד את הזמן הזה. זה אפשר להתפלל, להגיד תהילים, להגיד, לדבר עם השם, לא משנה. יש ילדים בבית, או אם אין ילדים, רוצים לרקוד, רוצים לשמוע, לשים מוזיקה, להתחיל לרקוד. העיקר שיהיה איזושהי בחינה של התחברות עם ההערה הגדולה הזאת. זה אומר הרוקח. אומר על זה, רבנו אומר, קצת להוריד להבנה שלנו, מה זה נקרא אור הגנוז. אנחנו שמענו את המושג הזה, ועכשיו גם הבנו שזה גם מאיר בחנוכה. מה זה אומר, קצת יותר להבנה, להלכה למעשה, למציאות שלנו, מה זה נקרא אור הגנוז. אומר רבנו, שיש בחינה שאדם התרחק מהקדוש ברוך הוא. התרחק מאוד מהקדוש ברוך הוא, עד שהוא כבר לא מרגיש שהוא לא יכול, היא לא יכולה אפילו להתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה, היצר גם דואג שאנחנו נרגיש ככה, הוא מכניס בתוכנו, לפעמים זה במודע, לפעמים זה לא במודע, אבל איזושהי תחושה של ייאוש, של עצבות, של כבדות, זהו. אני נמצא במציאות בלתי ניתנת לתיקון. והיצר יודע, יש לו תורות על הדבר הזה. איך,
איך אי אפשר לתקן? כל התורה זה, אבינו אמר, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, אז תאמין גם שאפשר לתקן. זה כל התורה של הצדיקים. אז כנגד זה יש את התורה של היצר הרע. היצר הרע רוצה להפיל על האדם היהודי כבדות, ובחינה של עצבות, אז, והמדרגה הכי הכי גבוהה שאדם זוכה להגיע ביצר הרע, זה יאוש. יאוש זה המדרגה הכי גבוהה. מי שזוכה להיות מיואש, הוא יכול להגיד, הוא יכול לתפור לעצמו על השכם ולהגיד, זכיתי למדרגה דבקות עם היצר הרע. זה הייאוש. זה המדרגה הגבוהה ביותר. לכן התקווה והאמונה שכל רגע הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ויכול לעשות לנו ניסים, זה היסוד שעומד כנגד הייאוש של היצר הרע. אבל הוא באמת, כשאדם נופל, יורד לתוך העולם הזה, לתוך העומק של התאוות של העולם הזה, באמת המציאות האמיתית שמאוד קשה להשתחרר מזה. לאדם מאוד מאוד קשה לצאת מההרגלים שלו. יש הנפש של האדם, אנחנו לא כל כך מכירים את תורת הנפש, אבל בקבלה יש הרבה יסודות בתורת הנפש. אחד הדברים של הנפש, ברגע הנפש מתרגלת למציאות מסוימת. ברגע שנותנים, הנפש מקבלת איזשהו משהו, היא מתרגלת להתחבר עם הדבר הזה. לדוגמה, יש, אם אני אקח דוגמה מהאנגלים, אתם יודעים, האנגלים, 4 אחר הצהריים, זה תה. 5? אז אני עושה תשובה, פגעתי באנגלים, זה 5, הם חייבים את הכוס תה. עכשיו, תציירו בדעתכם, מה קורה לאנגלי שמגיע השעה 5 ולא נותנים לו את התה? מה קורה לו? במקרה הטוב הוא נהיה עצבני. יכול, מי כאן וזה, יכול להתפתח לכל מיני בחינות. אבל הוא מיד מאבד את השלוות נפש שלו. ובאמת, אנחנו רק נתנו דוגמה אנגלים, זה כל אדם. אנחנו יכולים לראות. יש הרבה, יש בכנסת בירושלים, ששם הם צדיקים, יש להם חדר קפה. רואים שם, 5 דקות אחרי שגומרים את התפילה, יש שם הרבה תפילות. אבל 5 דקות אחרי שגומרים את התפילה, אתה רואה את כולם הולכים, שותים כוס קפה. יום אחד, ניסיתי לחשוב בדעתי, יום אחד הסגרו את החדר, אין קפה היום. אתם יודעים מה קורה שם? זה בעיות של שלום בית באותו יום, יהיו הרבה בעיות של שלום בית. אנשים חוזרים עצבנים הביתה. זה שהם רק יצעקו בבית, זה עוד בחסדים. זה נקרא עצבנות בחסד. למה? כשהנפש שלנו מתרגלת לקבל איזשהו סוג של הנאה, של סיפוק ממקום מסוים, היא מתרגלת לדבר הזה, מאוד קשה לה להיפרד מהדבר הזה. זה, ההרגל של הנפש הוא, זה אחד התכונות היותר עמוקות בנפש האדם. לדוגמה נוספת, אדם גר במציאות מסוים, במקום מסוים, בפרט שמוגר שם הרבה שנים, ונניח שיש איזו סיבה שהוא צריך לעבור דירה, לעבור לעיר אחרת, לחברה אחרת, למקום אחר, איזה קושי גדול יש לאדם להתנתק ממקום שהוא רגיל אליו. זה ממש כמו כבלים שקושרים את האדם אל המקום שבו האדם גדל והתרגל. הגמרא אומרת כמה קשים טלטולים של אדם לעבור ממקום למקום. זה גלות, רק לעבור ממקום למקום. זה יכול להיות שאתה עובר לדירה יותר מרווחת. אבל ברגע שזה חברה אחרת, מציאות אחרת, הרחובות אחרים, כבר האדם מרגיש את הקושי בנפש. מדוע? מה הסיבה? לא בגלל שהמקום שהוא עובר אליו הוא פחות נוח או פחות טוב מהמקום שהוא היה. זה לא בגלל זה. המקום שהוא היה, האדם, הנפש מתקשרת ומתחברת עם מתחברת עם המקום הזה. אומר רבנו, יש גם בזה, בהתחברות של הנפש, עם מה שהיא רגילה, יש בזה דרגות. יש דרגות, עד שהתורה, בהתבוננות קצת יותר לעומק של הדבר, המאמרה אומרת שיש כזה דבר שנקרא ממכר עבד עברי. יש כזה דבר שיהודי נמכר להיות עבד עברי. כי תמכור עבד עברי. אז יש מושג של מכירת עבד עברי. יש מציאות הלכתית שקשורה לעניין שנקרא עבד עברי. לא מצוי בינינו היום, אבל יש כזאת מציאות. אבל לכל דבר יש שורש רוחני. מה השורש הרוחני של עבד עברי? עבד עברי בשורש הרוחני יש לצערנו הרב הרבה היום. מה זה השורש? התמכרות. מה זה התמכרות? התמכרות, מה שאמרנו קודם, שהנפש מתרגלת למציאות מסוימת, יש גבול, יש גבול מסוים, שהנפש כבר כל כך התרגלה שום דבר. זאת אומרת, צריך הרבה הרבה ניסים, הרבה סייעתא דשמיא, שהנפש תוכל להתחבר, להתנתק מהמקום שאליו היא התחברה.
ברגע שהאדם כבר לא יכול, לא יכול להיפרד מהמקום שאליו, אל מציאות מסוימת שאליה הוא יתחבר, אנחנו, המושג שאנחנו משתמשים בזה ביום יום, זה נקרא התמכרות. התמכרות זה מלשון מחר, מחירה. זה כתמכור עבד עברי. זה הסוד של העבד עברי. שאדם כבר נמכר למקום מסוים, הוא לא יכול להתנתק מהמקום הזה. אז הלכתית אין לנו עבד עברי. בפנימיות יש לנו הרבה עבדים עבריים בדור שלנו. זה הדור, זה, אנחנו דור של עבדים עבריים בדור שלנו. והזכרתי את זה לפני הרבה זמן, שסיפר לי פסיכולוג, אחד המומחים בארץ, בעיות של התמכרות, הוא אמר לי, הבעיה היום, ההתמכרות היום למחשבים, לאינטרנט ולכל מיני בחינות במחשבים, הרבה יותר קשה, הוא אמר, מההתמכרות לסמים. זה לא דווקא, צריך להיות דווקא סמים. זה האדם מתמכר למציאות מסוימת. ברגע שאדם מתמכר למציאות מסוימת, אדם לא יכול לצאת מהמקום הזה. לפעמים אדם, מי שיכול להוראה, הוא חווה את הדברים האלה, לפעמים אדם אומר, מוטב לי למות ואל ת, אל ת, אל ת, אל ת, אל תעבירו את התהליך הזה. שכל כך קשה לו, הוא מרגיש כאילו הוא עובר ממש תהליך של מיטה בהיפרדות הזאת. כל זה, זה נקרא תכונות הנפש. על זה אומר רבנו חידוש מאוד גדול. הוא אומר, איך אדם יכול להיפרד? איך אפשר לשחרר את העבד העברי? מכרו עבד עברי, מכרו. אז הוא מכור על עבד, איך אפשר לשחרר עבד עברי? אומר רבנו, זה סוד האור הגנוז. האור הגנוז זה אור רוחני, כל כך עליון, כל כך גבוה, שהוא יורד אל האדם, הוא משחרר את האדם מהכבלים שלו. שאי אפשר, אי אפשר להשתחרר מהכבלים, אלא על ידי ההערה הזאת. כנגד האור הגנוז, אין שום התמכרות בעולם הזה, שיכול, אי אפשר לשחרר את זה. מדוע? כי האור הזה מגלה לאדם, הערה פנימית של הנשמה, שהאדם מגלה כזה התחברות עם הקדוש ברוך הוא, כזה נועם, כזה קשר פנימי עם הקדוש ברוך הוא, שהקשר הזה והנעימות הזאת של ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, היא בקלות מפרידה אותו מכל ההתמוקרויות של העבד עברי. זה הסוד של שנת היובל, שמשחררים את העבדים לחופשי. מה היה בשנת היובל? בשנת היובל כל העבדים היו יוצאים לחירות. ככה זה כתוב בתורה. מה זה שנת היובל? שנת היובל זה סוד האור הגנוז, שזה הערה שמהירה בלב האדם, בנפש האדם, מהירה הערה של חיבור וקשר כל כך נעים, כל כך של תענוג, של כזה גילוי אהבה בלב האדם לקדוש ברוך הוא, שמכוח הערה הזאת אדם נפרד מכל המציאות של העולם הזה. העולם הזה כבר מתבטל אצל האדם. מתי אנחנו קשורים ומחוברים עם המציאות של העולם הזה, כשלא מאיר לנו האור הזה. אבל ברגע שהאור הזה מאיר, הוא מנתק אותנו מיד. ברגע שזה מאיר, זה מיד מנתק אותנו מכל ההתמכרויות שלנו. ומכיוון, אומר הבני שכר, מכיוון שלפני הגאולה, אנחנו יורדים לעבדות הזאת. זה חלק מהגלות, זה החמישים שערי תומה. על ההתמכרות הזאת, אמרו התנאים, יתי ולא החמינה. הם פחדו מהמציאות הזאת, כי זה פחד גדול מאוד, המציאות הזאת. בתוך המציאות הזאת, אומר הבני שכר, צריך להאיר את האור הגנוז. אומר חידוש מאוד גדול, הוא מוסיף על דברי הרוקח שאמרנו קודם, ועל כן נתן לנו הקדוש ברוך הוא את חג חנוכה, כדי שעיקר הערת חנוכה תתגלה, לפני ביאת משיח צדקנו, שהקדוש ברוך הוא ידע כמה עבדים עבריים יהיו בעם ישראל, שכמעט כולנו, אם לא כולנו, נהיה עבדים עבריים, כל אחד, יש בזה רמות, יש בזה דרגות בדבר הזה, ואז כשמאיר ההערה הזאת, ההערה הזאת משחררת אותנו. מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה את הבחירה, את העבודה, הקדוש ברוך הוא יכול ברגע אחד לשחרר אותנו מהכל, אבל אז אין עבודה לקדוש ברוך הוא. מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא רצה שזה יהיה ברגע אחד, כדי שישאר אצלנו הדרך של העבודה, שיהיה לנו בחירה בין טוב ובין רע, ונצטרך להתמודד בעולם הזה, לכן הקדוש ברוך הוא מאיר את זה במידה מסוימת, במידה של ה-36 נרות של חנוכה, והיא מאירה לנו, היא עוזרת לנו להשתחרר מהכבלים, אבל היא לא משחררת אותנו באופן מיידי, היא לא משחררת אותנו מיד, כי אם אתה משחררת אותנו מיד, אין עבודה ואין בחירה, אבל עד זמן הגאולה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו, הוא רוצה שנהיה בתוך המציאות הזאת, ונעבוד אותו. אז הנקודה הראשונה זה,
זה עומק, עומק העניין של חנוכה. זה כמו מביאים את זה כמה וכמה צדיקים. אבני ישראל אומר, כל עניין חנוכה ניתן רק בשביל הדורות שלנו. בעיקר על הדורות האלה שיורדים למציאות הקשה של ההתמכרות, על ידי מצוות הנר חנוכה, זה עוזר לנו להיפרד, להפריד את עצמנו קצת מהכבלים האלה של העולם הזה. אז זה התבוננות אחת, מה זה בסוד האור הגנוז. עוד התבוננות נוספת, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, שיש שאלה, למעשה מחלוקת, בין הפוסקים, איך, מהו נוסח הברכה שאנחנו מברכים להדליק נר חנוכה. יש אומרים שנוסח הברכה זה, אשר קדשנו במצותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. זה, יש פוסקים כאלה. רוב הפוסקים הספרדים, גם החסידים, אומרים שצריך לברך בשינוי קל, להדליק נר חנוכה. לא נר של חנוכה, אלא נר חנוכה. להדליק נר חנוכה, מורידים את המילה של. זה מחלוקת. רוב העולם היום נוהגים לברך, להדליק נר חנוכה, בלי המילה של. מדוע אנחנו נוהגים ככה? כי רבנו אריה הקדוש גילה לנו שיש סוד בדבר. להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות. מה ראשי תיבות של להדליק נר חנוכה? לא בסדר, אלא בשינוי קצת של סדר האותיות, שזה לא משנה, נחל. אומר רבנו אריה הקדוש, יש שם קדוש, שנקרא נחל, ובשעה שמברכים, צריך לכוון בשם הקדוש. המקובלים מאוד מקפידים לכוון על השם הקדוש הזה, שזה נחל. בסדר, יש כזה דבר, קבלים. אמרו הצדיקים, אנחנו מקבלים. אומר הזוהר הקדוש, מה זה הנחל הזה? שם קדוש שנקרא נחל. מה זה הנחל הזה? אומר הזוהר הקדוש, הנחל זה נחל נובע מכוח חוכמה. זה הסוד של הצדיק. לכן בשעה שמברכים על הדלקת נרות, צריך לכוון על ההתחברות ועל ההתקשרות עם הצדיק. הזוהר הקדוש מסביר לנו, מה זה זה פסוק. פסוק בספר יחזקאל, נחל נובע מכוח חוכמה. רבנו אמר, ראשי תיבות של השם של רבנו, ורבנו אמר, בפסוק הזה גם נרמז כל העניין שלו. נתבונן, הזוהר אומר, בוא נתבונן מה זה, מה המשמעות של הפסוק נחל נובע מקור חוכמה. נחל זה זרימה של מים, והוא נובע. מה זה נובע? הוא ממשיך את המים שלו מאיזשהו מעיין. זה הכוון נחל נובע, שהמים שבנחל נמשכים מאיזשהו מעיין. זה, מכיוון שזה משל, זה דרך ציורית. אז מהו המעיין שממנו נמשך הנחל? מה כתוב בפסוק? הנחל נובע מאיפה? מקור חוכמה. אז מה זה המקור חוכמה? אז בפשטות אומרים, מקור חוכמה זה החוכמה. זה הכוונה. שהנחל, זה הצדיק, ממשיך לנו מים, הערה, מהחוכמה. זה הכוונה נחל נובע מקור חוכמה. אבל באמת, זה לא מדויק. הפירוש הזה הוא לא מדויק. כי לא כתוב נחל נובע מחוכמה, אלא כתוב נחל נובע מקור חוכמה, מהמקור של החוכמה. מקור של החוכמה זה לא החוכמה. יש חוכמה, אבל יש לה חוכמה מדרגה יותר גבוהה ממנה, שהיא המקור שלה. לכן הנחל הזה לא נובע אלינו רק חוכמה, אלא הוא נובע אלינו גם כן מהמקור של החוכמה. מה זה המקור של החוכמה? אומר הזוהר הקדוש, זה נקרא סוד הכתר העליון, שהוא יותר גבוה מהחוכמה של התורה, שהוא נקרא סוד הכתר העליון, והוא סוד האור הגנוז. לכן הנחל נובע מכוח חוכמה, ממשיך לנו הערה, באמת גם מהחוכמה, אבל גם מעל החוכמה, גם מסוד האור הגנוז. לכן צריך לכוון בחנוכה, להדליק נר חנוכה בראשי תיבות נחל, כי עכשיו נמשך האור הגנוז. לכן צריך לכוון את השם הזה, דווקא בזמן שאנחנו מדליקים את הנרות של חנוכה, כי נמשך לנו הערה מהמקום הזה. זה בעניין הברכה. מה זה אומר לנו הלכה למעשה? אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, כל ההתחברות וההתקשרות שלנו עם הצדיק, זה כמו הנוסח שאנחנו אומרים, התורה שאנחנו לומדים, משתדלים לקיים את העצות, אנחנו מתחברים ומתקשרים כל השנה. למעשה, מי שמחובר ומקושר עם רבנו, כל יום מדליק נרות חנוכה. את הנחל נובע מקור חוכמה, כל יום הוא מתחבר עם המקום הזה. מה זה ההתחברות הזאת? אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, והיסוד הזה מובא הרבה מאוד בכתבי רבנו ארי, שכאשר האדם מרגיש קשר בחיבור של אהבה, הוא מבין שהצדיק מדריך אותו ומכוון אותו, אומר בזכות הרצון
וההרגשה של ההתחברות שלנו עם הצדיק, אנחנו, הנשמות, מתחברות זו עם זו. אפשר לראות את זה גם מהמציאות שלנו, שיש שני אנשים שהם מאוד אוהבים זה את זה, הרבה פעמים הם מרגישים, אדם מרגיש מה השני מרגיש. לפעמים שיש שני אנשים שהם מאוד אוהבים את זה, אוהבים אחד את השני, אז אפשר מכוח אהבה ביניהם, שאחד ירגיש את כל מה שעובר על השני. ידוע, היה אחד הצדיקים בירושלים, קראו לו רבי אריה לוין. אז המסופר, מסופר על חייו, שפעם הוא הלך עם אשתו, היה לה בעיות ברגל, אז הוא הלך לרופא יחד איתה. כשהוא בא לרופא, אז הוא אמר לרופא, כואבת לנו הרגל. מה כואבת לנו הרגל? לאשתך כואבת הרגל. אבל הוא אמר את זה בלשון כזאת, אני מרגיש את הכאבים שלה. זה התחברות של הנשמות. התחברות של הנשמות היא גורמת שאדם מרגיש זה את זה. הרבה פעמים בעלים באים אומרים לי הבית, באים ספרים לי בעיות של שלום בית, אמרו לי, תגיד, אתה חושב שאשתי עושה לי האזנה? או למעקב? אמרתי לו, למה אתה חושב? הוא אומר, תשמע, אני עושה איזה טעות אחת בחוץ, אני בא הביתה, ישר יודעת את זה. איך יודעת את זה? אמרתי לו, בטח, הוא שמה עליך בולשת. היא לקחה שלוש חוקרים פרטיים עליך. אמרתי לו, לזה אני אמרתי לך בבדיחותה. באמת, מה האמת? יש לה אנטנה, היא מרגישה. היא קולטת את כל מה שעובר עליך. זה התחברות של הנשמות, זה, רבנו אומר, הוא מסילות בלבבם. הנשמות מתחברות, ונעשה קשר בין הנשמות. לכן, כבר אומר רבנו הרי קדוש, כמה גדולה מעלה שאדם זוכה להתחבר ולהתקשר עם צדיקים גדולים. מדוע? אתה מתחבר בהתחברות, באהבה, בהתקשרות עם צדיקים גדולים, הנשמה שלהם משפיעה עליך. עם מי שאתה מתחבר, משם אתה מקבל את ההשפעה. אמא, יש אנשים שמתחברים עם כל מיני דמויות דמיוניות. זה שחקן קולנוע. יש כזה אחד אומר, הרי אני מחבר וקשר את עצמי וזה שחקן קולנוע. זה סכנת נפשות לעשות את זה. למה? כל השטויות והדמיונות שיש אצלו עוברים אליך. פתאום אתה מתחיל לדמיין דמיונות. סיפר לי מישהו שעצרו אותו לחקירה, אז בסדר, חקרו אותו, על איזה עניין. אז חקרו אותו מה שחקרו אותו. בסוף אמרו לו, תשמע, אנחנו לא מבינים אותך, אתה לא בסדר, אנחנו לוקחים אותך לראש הצוות חקירה. וטוב, הכניסו אותו לחדר של ראש הצוות חקירה. סיפר לי, ראש הצוות יושב עם סיגריה, חולצת טריקו עם איזה ציור עליה, וזה בסדר, אין בעיה, גם סיגריה, גם חולצת טריקו, אין בעיה. הוא אומר, מאחוריו הייתה תמונה ענקית של איזה שחקן קולנוע, השחקן קולנוע ישב בדיוק עם סיגריה באותה חולצה. הוא אומר לי, אני לא יודעת אם אני מדבר, עם השחקן או עם החוקר. אמרתי לו, זה אותו דבר, זה הכל דמיון. זה, אנשים מתחברים עם דמיונות, עם אנשים, שהם לגמרי מעולם הדמיון, אז מעבירים עלי עצמם את הדמיונות של אותו איש. לכן, הבן אומר, כמה חשוב לדעת עם מי להתחבר ולהתקשר. אדם מתחבר עם איזה שחקן כדורסל, אז הוא מתחיל לחלום על כדורסל בלילה. הוא מתחיל להרגיש קשר עם הכדורסל. לכן הבן אומר, שעצם ההתקשרות, ההתחברות עם הצדיק, זה מה שאנחנו נוהגים להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, הנשמות מתחברות, אנחנו מתחברים עם הנחל נובע מקור חוכמה. וכפי, יש בזה כמובן, כמו כל דבר ברוחניות, הרבה מאוד דרגות, הרבה מאוד בחינות בדבר הזה. אבל ככל שאדם זוכה יותר ויותר להתחבר ולהתקשר עם צדיקים, הצדיקים נמצאים איתו. אז הצדיק מה ומשפיע עליך ומאיר לך. ויש כזה מצב, אמנם זה לא כל כך מצוי בדורות שלנו, אצלנו, אבל יש כזה מצב, שהצדיק אפילו יבוא וילמד את האדם כפשוטו ילמד אותו תורה, אפילו שהצדיק כבר נפטר. לצדיקים אין בעיה, אם מתקשרים איתם חזק, הצדיק בא ומלמד תורה. סיפר לי אחד מזקני ברסלב, שרבו בברסלב קראו לו רב גדליה קנינג. הוא היה אחד מזקני ברסלב לפני דור וחצי, היה אדם מאוד גדול. רב גדליה קנינג, זה שסיפר לי, הוא גם כן אחד מזקני ברסלב של הדור שלנו, והוא היה תלמיד של רב גדליה קנינג. רב גדליה קנינג היה לו רב. קראו לרבו, היה נכד של רבי נתן, רבי אברהם שטרנהרץ. הוא היה רבו. רב גדליה קנינג סיפר את זה לאותו אחד שסיפר לי. הוא אומר, אני הייתי נוהג ללמוד עם הרב שלי, עם רבי אברהם, הייתי נוהג ללמוד איתו כל שבת, היינו לומדים שעתיים, היינו לומדים ליקוטי מוהר"ן בעיון. הוא נפטר, רבי אברהם נפטר, הלך לבית עולמו, הוא אומר, אני המשכתי עם ההנהגה הזאת. המשכתי עם ההנהגה הזאת של ללמוד ליקוטי מוהר"ן בשעתיים האלה.
ככה, ככה סיפר רב גדליה. הוא אומר, יום אחד אני יושב בשבת, נכנסתי לאיזשהו עניין עמוק, ואני מתעמק בו, ואני מתעמק בו, ולא מצליח להבין אותו. תוך כדי זה שאני לומד, אז אני, רבי אברהם יושב פה, במקום שהיה רגיל ללמוד איתו, ומסביר לו את העניין העמוק. הוא אומר, מרוב שהייתי קשור, הייתי בתוך הסוגיה, בכלל לא חשבתי בכלל, רגע, מה הוא עושה פה? הוא אומר, לא חשבתי על זה בכלל, הייתי שקוע בתוך הסוגיה. אחרי שהוא הבין את זה, פתאום הוא התעשת, ככה התעורר, הוא אמר, רגע, הוא פונה לרבי אברהם, מה אתה עושה פה? הוא נעלם מיד. ברגע שהוא קצת התחיל להתפעל מזה, אז זהו, זה כבר הצדיקים נעלמים. אבל אמרנו את הסיפור הזה, זה סיפור אמיתי, שמעתי את זה מפי התלמיד של רבי דליה. הסיפור הזה בא מלמד אותנו על כוח ההתקשרות של הנשמה של האדם עם אדם אחר. אבל אם אנחנו זוכים להתקשר עם צדיקים אמיתיים, הנשמה שלהם כל הזמן משפיעה לנו. ואז רבנו אמר, הוא הנחל נובע מכוח חוכמה. זה הסוד של נר חנוכה, שמאיר לנו מסוד האור הגנוז. זה כל הכוח של הצדיק. ברגע שאנחנו מתחברים, עם רבנו, צריך לדעת, אנחנו מתחברים עם הבחינה הזאת של האור הגנוז. והיום, ברוך השם, אנחנו רואים את זה. אנשים במקומות שאי אפשר בכלל לתאר איפה הם ומה עובר עליהם, איך הם זוכים לישועה, הם מכורים למקום, הם מכורים לאותו מקום. אבל הם התחברו עם רבנו, אז הם התחברו עם אותו כוח, עם אותה בחינה שנקראת האור הגנוז, שמאיר להם לצאת מההתמכרות שלהם. ומכיוון שרבנו, היה לו איזה בחינה מיוחדת בזה, שלא היה לצדיקים אחרים. כשהצדיקים היו מחזירים אדם בתשובה, אז מה הייתה הדרך? הם היו מעלים את האדם. היו מעלים. אדם היה במקום, נניח לא טוב, של עבירות. אז הצדיק היה מתקרב לצדיק, הצדיק היה לוקח אותו ומרחיק אותו מהמקום הזה. רבנו אמר את זה, הוא אומר, ודרכי היא אחרת. אני מקרב את הבן אדם, אבל אחרי שקירבתי אותו, אני מחזיר אותו בחזרה למקום שבו הוא היה. ורבנו לא פחד מזה, לא פחד להחזיר בן אדם למקום שבו הוא היה. אז שאלו את רבנו, למה להחזיר בן אדם? אם בן אדם העלית אותו ממקום לא טוב, למה אתה מחזיר אותו לשם? אמר רבנו, מכיוון שבפעם הראשונה שאדם יצא ממקום לא טוב, עדיין נשארו ניצוצות, חלקי נשמתו נשארו באותו מקום. אומר, אני לא מפחד להחזיר אותו למקום הזה כדי שיביא את כל הניצוצות שלו, שיגמור את הכל בתיקון הזה. לכן רואים הרבה פעמים, אדם מתקרב לרבנו, אחרי תקופה, לא חייב לגעות, אבל זה קורה, מצוי, שפתאום האדם עושה, הוא לא מבין, הייתי למעלה, ופתאום אני הייתי בעולם האצילות, אני כבר אמרתי איך אני עוסק בתיקון הדור, פתאום אני מוצא את עצמי, קם בבוקר ואני בשול תחתיות, לא מבינים איך קורה הדבר הזה, אבל באמת רבנו הודיע לנו, הוא גילה לנו את הדבר הזה, מכיוון שרבנו ידע שהוא הנחל נובע מכוח חוכמה, הוא לא מפחד להוריד בן אדם, כי הוא יודע שהוא גם יכול לעלות אותו מאותו מקום, אבל ברגע שהאדם היה אצל הצדיק, התקשרת עם בחירה של האור הגנוז, סיפר לי, עכשיו יהודי, שבוע הוא סיפר לי, שלחו אותו, זה קשה להגיד את כל הפרטים, אבל הוא היה בראש השנה אצל רבנו, לא פעם ראשונה, כבר היה כמה פעמים, אבל יש לו, ברוך השם, יש לו דמיונות, אחד הדמיונות שלו שהוא חייב להיות בעל קזינו באיזה מקום שיש שם הרבה קזינות, הוא חייב להיות בעל קזינו, זה מהילדות, הוא גדל עם זה, עם הבחינה הזאת, זה כסף, זה, יש בזה, אפשר להבין מה יש בזה, כסף, כבוד והתאווה הידועה בלי גבולות. אז היה אצל רבנו. אז מרבנו קיבל את הכוח של להתחבר. אבל כשהוא חוזר הביתה, התעורר לו העניין של הקזינו. אז לפני כמה ימים הוא התקשר אליי. אומר לי, תשמע, התחלתי להיכנס לעסקי הקזינו. אמרתי לו, ברוך השם, זכית, אשריך, זה שאיפת חיים, זה דבר גדול. נו, איך הולך? אומר, מה אני אגיד לך? לא פשוט. אמרתי לו, מה קרה? מה לא פשוט בזה? אומר, תשמע, אני מתעסק בכמה שעות ביום, אני מתעסק עם הדבר הזה, אני בא הביתה, אז יש לי את הנקודה של ההתבודדות. אני הולך להתבודד, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, מה אני עושה בכזה מקום מטורף? אומר לי, זה אנשים הכי משוגעים, הכי מטורפים בעולם מתעסקים עם זה. אומר, אין תומה יותר גדולה מזה. אז אמרתי לו, לא נורא, אבל
בסדר, אז יש לך כל יום התבודדות. אז הוא כבר לא הבין מה אני רוצה ממנו, מה זה לא נורא? הוא אומר לי, זה הדבר הכי נורא בעולם, הוא התחיל לפקוט. אמרתי לו, תראה, אני אגיד לך, אני אגיד לך למה אתה צריך לעבור את זה. אמרתי לו, כל יהודי ירד לעולם לעשות עבודה, שנקראת עבודה של בירור. מה זה עבודה של בירור? עבודה של בירור זה לברר בין הטוב לבין הרע, בין האמת לבין השקר. איך מבררים את הטוב מהרע, את האמת מהשקר? זה לא במציאות לברר, זה לברר את זה בתוכנו. בדעת שלנו לברר, זה אמת וטוב, זה שקר ורע. אמרתי לו, תראה, יש ארמונות. יש ארמונות. אתה נמצא מחוץ לארמון, מה אתה רואה? תראה, ארמון יפה, הוא נוצץ. וכזה בניין יפה לא ראיתי בחיים שלי. איזה אורות יש סביבו, יש עליו גם עילות, יש מקיפים, יש כל מיני דברים על הארמון הזה. אתה מנסה להיכנס לארמון, אתה רואה, אף אחד לא מפריע לך. הכל טוב שם, יש שם נגנים, יש שם מוזיקה, נותנים לך אוכל, הכל טוב בארמון הזה. אדם רואה את הדרך לארמון. אז מה הוא רואה מבחוץ? הכל טוב. כשאדם נכנס לתוך הארמון, אומר רבנו, אז מתגלה לו שזה הארמון של הלא טוב. זה השקר. אמרתי לו, כשאנחנו רואים את התומה מבחוץ, התומה נראית יפה מבחוץ. שקר אכן בהבל היופי, מבחוץ הכל נראה יפה. אמרתי לו, מה העבודה שלנו בעולם הזה? הקדוש ברוך הוא שלח כל יהודי לעולם הזה, נתן לו איזה ארמון שלא טוב, לתת עדות. אמר לי, עדות? איזה עדות? כשאתה היית בחוץ, אמרת, הארמון הזה נוצץ. כשנכנסת פנימה, מה אתה רואה? הוא רקוב לגמרי. פה יש את הסטרה אחת, את התומה הכי גדולה. הקדוש ברוך הוא שלח אותך לתוך הארמון, כדי שאתה תעיד לפניו ולפני בית דין של מעלה, תשמעו, הייתי בארמון הזה, אל תאמינו, הארמון הזה זה כולו שקר ותומה. זה שליחות. אמר לי, אז מה אתה רוצה להגיד לי שאני עד? אמרתי לו, כן, אתה נשלחת להיות עד. הקדוש ברוך הוא שלח אותך למקומות לא פשוטים, שאתה תעיד. הוא אומר, טוב, אני מעיד, אני מעיד, זה התומה הכי גדולה בעולם. אמרתי לו, לא, עד שלא יהיה לך השבה שלמה ללב, אמרתי לו, תראה, אני אומר לך כבר עכשיו, אל תלך לשם יותר. אבל אתה לא תשמע בקולי. אתה יודע למה אתה לא תשמע בקולי? כי עדיין אין לך השבה שלמה בלב, שבאמת המקום הזה זה שקר גמור. אתה עדיין חצי רגל בפנים, חצי רגל בחוץ. כשאתה בחוץ, אתה רואה נוצץ. כשאתה בפנים, אתה אומר, זה תמה. אז ברגע שאתה בפנים, אתה אומר פה הכל תומה, אבל כשאתה יוצא החוצה, פתאום אתה רואה את הניצוצות, את האורות סביבו, אז אתה נמשך להיכנס פנימה. אתה תיכנס כך וכך פעמים, עד ש... אמרתי לו, לא שאני אומר לך לך תעשה, אני אומר לך, תתרק משם, אבל אתה לא תשמע בקולי. לכן אני אומר לך מה יקרה. אתה תיכנס ותצא כך וכך פעמים, עד שיום אחד תגיד, גם כשתהיה בחוץ, אתה תגיד בלב שלם, תשמע, כל מה שיש שם זה תומה, לא רוצה את המקום הזה. זה המלחמה שיש לנו בתוך הלב, בתוך הנפש. הכוח של רבנו זה, זה נקרא הסוד של האור הגנוז, של הנשמה שהצדיק יכולה להאיר בנו. זה הנחל נובע מהמקור של החוכמה. מסוד הכתר העליון, הוא מאיר לנו את ההערה הזאת. לכן, מי שמחובר עם רבנו, רואה הרבה פעמים עוברים עליו תהפוכות. יום אחד, יומיים, שלושה, הוא מלאך. הוא נמצא בעולם האצילות, הוא כולו רק רואה, הוא לא מדבר עם בני אדם מרוב הקדושה שלו, הוא מפחד שהוא יתקלקל מהקדושה שלו. הבעיה, ביום רביעי, חמישי, שישי, הוא גם לא מדבר עם בני אדם, אף אחד לא רוצה לדבר איתו, מרוב השיגולות שעוברים עליו. אז זה, הבחינה הזאת, זה נקרא הסוד של הבירורים, הסוד של הבירורים, לברר, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו, עם ישראל, נעיד לפניו, המקום הזה זה שקר. אם אתה מאמין שבאיזושהי תאווה, באיזושהי הצלחה דמיונית, יש עדיין איזשהו יופי, אז הצדיקים האחרים זרקו, לקחו אותך מהמקום הזה. אבל רבנו אמר, אני לא לוקח אותך מהמקום הזה, אני לוקח אותך לאומן. אחרי אומן אני אחזיר אותך למקום הזה. שאתה תהיה בלב שלם, בשלמות, אתה תגיד לי, המקום הזה אין בו כלום, רק רע, רק סטרה אחרא יש במקום הזה. זה, אנחנו, העבודה שלנו בזה, זה ההתקשרות עם הצדיק. זה ההתקשרות עם הצדיק, לדעת ולהאמין ולהבין שרבנו זה סוד האור הגנוז. שאנחנו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי, אנחנו מקבלים בתוכנו, אנחנו עושים כלי, זה כמו הכלי של השמן, לקבל בתוכו שמן.
את השמן משחת קודש, זה השמן של התורה של הצדיק, לקבל בתוכו את האור של הצדיק, וכמה שאדם יותר ויותר מתחבר עם הצדיק, כך הוא מקבל את זה יותר. אז זה עוד בחינה של האור הגנוז, שבחנוכה אפשר לקבל את ההערה של הצדיק, ומאוד חשוב גם בחנוכה לכוון את זה, שזה לא רק יאיר לנו, אלא לכל נשמות ישראל, וכולם היו צריכים את זה, זה רק עניין של זמן, זה עוד קצת הם הולכים שם בכל מיני ארמונות של דמיון, שנדמה להם שיש איזה משהו עוד מעניין, עוד משהו יפה, אבל לאט לאט רואים, לאט לאט עם ישראל רואה, אין פה כלום. אז זה הכוונה השנייה בעניין של חנוכה, זה שיאיר בתוכנו, שנזכה להתחברות עם הצדיק, שהאור הזה יאיר בנו, כי הצדיק זה המכוון, הוא מכוון אותנו איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בבחינת הנחל נובע מכוח חוכמה. עוד נקודה אחת, בבחינה של האור הגנוז, שצריך לכוון על זה, חז"ל אומרים, קבעו שמונת ימי חנוכה אלה, להודות ולהלל. מה זה להודות ולהלל? להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. לכן האור, ההערה של התודה, מהירה בחנוכה. אבל צריך קצת להבין, מה זה נקרא ההערה של התודה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, התודה זה הערת משיח בן דוד. לזכות להערה הזאת זה לזכות להערת משיח בן דוד. מה זה נקרא העבודה, ההערה של להגיד תודה לקדוש ברוך הוא? לכאורה לא מובן מה השאלה, פשוט תגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אבל הרבה מרגישים שאם הם הולכים להתבודדות או בתפילה, אומרים לקדוש ברוך הוא תודה, בסדר, אמרו פעמיים, שלוש, ארבע פעמים, המתמיד אומר חמש פעמים תודה, אז הוא מרגיש, רגע, זהו, טוב, גמרתי את העבודה של תודה. לא, לא גמרת. אם אחרי חמש פעמים אתה מרגיש שאין לך על מה להגיד תודה, אז לא שגמרת את העבודה של תודה, עוד לא התחלת את העבודה של תודה. כי יש לנו גילוי, מה זה המדרגה השלמה של התודה? נשמת כל חי. מה אנחנו אומרים בנשמת כל חי? שנזכה לנשמת כל חי, למדרגה של נשמת כל חי, נזכה לעתיד לבוא. ואילו פינו מלא שירה קיים, ושוננו רינה כהמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות ולהלל ולשבח. אפילו שיהיה לנו אין סוף ים, זמן, אין סוף כוחות, אנחנו לא יכולים להספיק להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. מתי זה יהיה? מתי נגיד את הדבר הזה, ואילו פינו מלא שירה קיים? היום אנחנו לא אומרים את זה, אבל אנחנו לא במדרגה הזאת. לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא יסיר את הווילון של ההסתרה, ואנחנו נזכה להשיג את ההשגה הזאת, איך כל שנייה, כל רגע, כל מציאות הכי קטנה שעברה עלינו, מהרגע שנבראנו, כל הגלגולים שלנו, כל מה שעבר עלינו, העליות, הירידות, ההצלחות, הכישלונות, המצוות, העבירות, הכל זה רק היו חסדים של הקדוש ברוך הוא, שנשיג את ההשגה הזאת, אז אנחנו נקיים, ואילו אפילו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כמון גלב, אין אנחנו מספיקים, כי התודה, שנרגיש שאנחנו רוצים להגיד לקדוש ברוך הוא, לכן לקדוש ברוך הוא ברא אין סוף זמן, נצח, שנוכל נצחים להודות לו, על כל החסדים שהוא עושה איתנו. היום יש לנו הסתרה מהמקום הזה. מהי ההסתרה מהמקום הזה? הסתרה היא בלב. שבלב אדם לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא תמיד עושה איתו חסדים. תלוי. אם עכשיו זה בעל עסק, נכנס בעסק, נכנס איזה 50 אלף דולר, ככה הוא לא התכוון, ירד משמיים, איזו עסקה כזאת מוצלחת, הוא כמה שאדם מרגיש את החסדים של הקדוש ברוך הוא. אז יש לו שעה של אילו פילו מלא שירה קיים. זה הבחינה. הבנו אומר, שבאמת העבודה של ההודעה, תורה ד' בליקוטי מוהר"ן. זה אומר הבנו, בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. בין בטובו, בין בעיקו. גם כשאדם עובר צער, אדם עובר צמצום, אדם עובר איזה קושי, פה יש עבודה גדולה מאוד של התבוננות. מה זה העבודה של ההתבוננות? העבודה של ההתבוננות זה לראות שגם הצער, גם הכישלון, גם הירידות, גם מה שעכשיו מישהו עשה לי דברים לא טובים, לא נעימים, גם זה חסדים של הקדוש ברוך הוא. גם פה יש חסדים של הקדוש ברוך הוא. זה העבודה הכי קשה, להיכנס לבחינה הזאת, להתבוננות הזאת, ולהבין ולהשיג, גם שעכשיו מישהו בא ונתן לי סתירה, גם זה לטובה, זה הדבר הכי קשה. העבודה בזה, להגיד את השכל, את ההיגיון שבדבר הזה, זה 5 דקות, אין בעיה. נסביר, הקדוש ברוך הוא רוצה טובתו של האדם, אז לפעמים הוא מכה אותו. כמו שכתוב, כאשר יאסר איש את בנו, כן השם אלוקיך מייסרך. עוד 5 דקות נבין את כל התורה הזאת.
אחר כך צריך עוד בין 70 ל-80 שנה להשיב את זה אל הלב. כמה קשה לכל אחד מאיתנו, בשעה שאנחנו עוברים את הצמצום, מישהו מבזה אותנו, בדיוק זרק חץ, כזה בול פגיעה ופגע בלב שלנו, זה אי אפשר לתאר. גם שמה להרגיש תודה ושמחה והתחברות עם הקדוש ברוך הוא, כמה קשה הדבר הזה בתוך המציאות הזאת להגיד תודה בלב שלם לקדוש ברוך הוא. לפני יומיים הייתי בישיבה ודיברתי איתם עם התקודה הזאת. אחרי השיחה ניגש אליי בחור מהישיבה, הישיבה הגדולה בירושלים, ואמר לי, אני רוצה לספר לך מקרה שהיה לי. אומר, לפני שבוע איבדתי 400 שקל. בחור ישיבה זה הרבה כסף, 400 שקל. איבדתי 400 שקל. אומר, איך שראיתי שאיבדתי את 400 שקל, מיד אמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה רבה. תודה רבה שאיבדתי את 400 שקל. אומר, עוד איך שגמרתי להגיד תודה רבה, אני אומר, אוף, איך איבדתי את 400 שקל? אז אומר, אמרתי, אוף, מיד הצטערתי שאמרתי את זה, אמרתי, סליחה, תודה רבה שאיבדתי את 400 שקל. אומר, ככה זה היה בין 10 ל-20 פעם. אני אומר, תודה, ואני אומר, אוף, שאיבדתי. אמרתי לו, זה בדיוק המציאות האמיתית שלנו. זה סיפור, זה סיפור אמיתי, זה היה לפני יומיים. אז זה סיפור, זה בדיוק מתאר את המציאות האמיתית שלנו. בשכל אין, אנחנו יכולים בקלות להבין שבאמת הכל הכל לטובה. אבל כמה צריכים לעבוד על זה, להשיב את זה אל הלב, לדעת שהצער, הצמצום, המיניות, העיכובים, הכל זה טובתו של הקדוש ברוך הוא. למה? אנחנו לא יודעים. כי הטובה גנוזה. זה טובה, אבנו ארי כותב שזה טובה כל כך גדולה שאי אפשר לגלות אותה. בגלל זה, לכן אנחנו רואים את זה כצער, כקושי. בגלל שזה טובה כל כך גדולה. אז פה העבודה, ביום יום העבודה היא, זה ממש להילחם בתוך האדם, כוחות הנפש. מצד אחד האדם הוא רוצה עכשיו לריב, להרביץ, להשתולל, לכעוס, להיות עצוב. מצד שני לא, אני צריך להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על מה שעבר. זה העבודה שלנו כל ימי חיינו. זה להודות ולהלל, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, השלב הראשון זה עבודה של התבוננות. שאדם מתבונן, כן, עכשיו עבר עליי מה שעבר עליי. אף על פי שאני בצער, ודאי זה לטובתי הנצחית. זה אחרי שאדם עושה את העבודה של ההתבוננות, שם מגיעה העבודה של להגיד את זה בפה, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אבל אי אפשר להתחיל ישר אפשר להתחיל ישר מלהגיד תודה. אבל יותר נכון זה להתחיל מהעבודה של ההתבוננות, לדעת כל מה שעבר עליי וכל מה שעובר עליי והקשיים וההתמודדויות, אין ספק, זה טובתי הנצחית. הקדוש ברוך הוא מרפא אותי, שולח לי טובות נצחיות שאני לא משיג אותם, אני לא מבין אותם. מי היה לו עבודה גדולה מאוד בדבר הזה? הגמרא אומרת, רבי עקיבא, גדול התנאים, כל מה היה שגור בפיו, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. ככה היה אומר, כל ימי חייו. הוא היה הולך, כל חייו הוא נלחם להשיב ללב בשלמות את הנקודה הזאת, שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. בימי חנוכה, קבעו שמונת ימי חנוכה אלה להודות ולהלל, מכיוון שההשגה, שהכל הכל לטובה, זה מצד האור הגנוז, גם זה מאיר בתוך חנוכה. זה קבעו שמונה ימי חנוכה אלה להודות ולהלל. להשיג, שאנחנו יכולים להשיג בימים האלה, את העניין של ההודעה. מה זה העניין של ההודעה? מה היסוד הפנימי? לדעת שהשם הוא באמת טוב. אנחנו אומרים, השם טוב, אבל יש לנו, אין לנו שלמות בלב עם הדבר הזה. בשכל אנחנו מבינים שהשם עושה הכל לטובה. בלב, יש דברים שעושה לטובה, יש דברים שלא עושה לטובה. איפה אנחנו אומרים שהשם לא עושה לטובה? בלב. אומר הרב דסלר, כל פעם שאדם בכעס או בעצבות, הכעס והעצבות, מה השורש הפנימי שלה? שאדם אומר לקדוש ברוך הוא בנפש, בפנימיות, אומר לו, לא, זה לא לטובה. אם ככה, זה לא לטובה. הצעיר לדעת, זה המציאות של כולנו. כולנו נמצאים במציאות הזאת של איך הבחור אמר? השם, תודה שאיבדתי את 400 שקל, אוף, איך איבדתי את 400 שקל. אנחנו כולנו נמצאים במציאות הזאת. זה האמת שלנו. אנחנו עדיין חצויים, עדיין אנחנו לא שלמים לגמרי. בחנוכה צריך להשתדל לעשות קצת התבודדות על העניין הזה. התבוננות. להגיד לשם ולבקש, בזמן שהנרות דולקים, לבקש מהקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לראות שבאמת הכל לטובה. תעזור לי להרגיש את זה בלב. ושאדם לא ייבהל, באותה שיחה מישהו בא ואמר לי, תשמע, אני רחוק מזה. אמרתי לו, לא אתה רחוק מזה.
כולנו רחוקים מזה. כי אם לא היינו רחוקים מזה, אז אנחנו כבר היינו רבי נחמן בעצמו. אנחנו עוד לא רבי נחמן, נהיה. כי רבנו אמר, אני אעשה אתכם כמוני ממש, עוד מעט נהיה. אנחנו עוד לא, או עדיין אנחנו עוד לא במדרגת רבי נחמן. אבל זה עבודה, זה עבודה מאוד מאוד גדולה. שני דברים, אדם שזוכה ללכת בדרך הזאת, צריך לדעת, זה המפתח, העבודה הזאת של ההתבוננות, שהשם עושה את כל הדברים לטובה, זה המפתח הכי גדול להצלחה בחיים. אין מפתח יותר גדול להצלחה בחיים, מהמפתח הזה שאדם הולך ונלחם ומשתדל. לא תמיד מצליחים, אבל עצם העובדה שאדם הולך בדרך הזאת, הוא כבר מתחיל לפתוח את כל השערים של הברכה שלו. שני דברים, קודם כל האדם זוכה בזה. הדבר הראשון, אדם שהולך בדרך של להתבונן, שהשם עושה את הכל לטובה, מה הדבר הראשון שאדם זוכה? לשמחה. זה היסוד של השמחה. כולם מחפשים היום שמחה. כל פסיכולוג היום, באים שאלה ראשונה שואלים אותו, תגיד, איך אני יכול להיות בשמחה? הפסיכולוג אומר, אני לא יודע, הוא הולך לפסיכיאטר. פסיכיאטר לא יודע, הולך לקאוצ'יג. קאוצ'יג לא יודע, הולך לאיזה עובד עבודה זרה בהודו. פגשתי מישהו כזה בניו יורק. אז הולך לשאול את ההודים, איך להיות בשמחה? אז ההודי אמר לו, הולך תשאל רב יהודי. אז הוא אמר לי, ושאלתי רבנים, לא יודעים, אמרתי לו, הולך תשאל את רבי נחמן. הוא יגיד לך. זה אדם שהולך בדרך הזאת, לאט לאט, הוא זוכה פשוט להיות יהודי שמח. ככל שאדם זכה יותר להשיב ללב, שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה, כפי המידה הזאת, ככה אדם זוכה להיות בשמחה. זה ממש יחס ישיר, בין הדבר הזה לדבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני, אומר רבי צדוק, חידוש נפלא מאוד, החידוש שלו גם מסביר דבר שרבנו כותב, וזה לא כל כך מובן. אומר רבי צדוק, כשאדם זוכה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ולהרגיש את השמחה שבאה בעקבות זה, הוא מיישר את הקמומיות ליבו. על ידי זה, הלב שלו מתחיל להתיישר. וככל שהלב של האדם מתחיל להתיישר, אומר רבי צדוק, נפתחים לפני האדם שערי התורה. כל הקושי שלנו, התורה היא רוחנית. קשה ללמוד תורה. לכל אחד, כל אחד יש את הקשיים שלו. יש לפי איפה המקום של האדם. אבל לכל אחד יש קשיים בלימוד התורה. זה חייב להיות. זה. לכן הגמרא קשה, המשנה, הלכה, כל דבר שאדם לומד, יש קשיים בזה. יש דרכים שפותחים לאדם את השערים של התורה. והאר עינינו בתורתך. אנחנו מבקשים על זה בבוקר. איך זוכים לקבל את ההערה של התורה? אומר רבי צדוק, זה על ידי שאדם זוכה להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, ולחיות את שזה יהיה בפנימיות, זה העבודה של ההתבוננות, הלב של האדם מתיישר, וכשהלב של האדם מתיישר, כפי ישרות הלב של האדם, מתחילים להיפתח לפניו שערים של התורה. אדם יכול לזכות שיפתחו לפניו שערים עצומים מאוד של התורה, רק בזכות העבודה הזאת. וככל שאדם יש לו יותר קשיים בזה, אדם יותר קשה לו עכשיו בעבודה של ההתבוננות של התודה, ככה אם הוא ילחם, ייפתחו לפניו עוד ועוד ועוד שערי תורה. לכן אומר, אחד הצדיקים, אומר, אז זה חידוש נפלא. אומר, כתוב בגמרא, רבי עקיבא היה גדול התנאים, גדול התלמידי חכמים בתורה שבעל פה. הגמרא אומרת, על כל קוץ וקוץ היה דורש רבי עקיבא תילי תילים של הלכות. כתוב במדרש רבה, פרשת חוקת, שרבי עקיבא זכה להשיג בתורה דברים שמשה רבנו לא השיג. כתוב את זה במפורש. דברים שמשה רבנו לא השיג, השיג רבי עקיבא. כל כך גדול הוא היה בתורה. שואל אחד הצדיקים, מדוע הגמרא אומרת, על כל קוץ וקוץ היה רבי עקיבא דורש תילי תילים של הלכות. מה זה קוץ? מה הכוונה קוץ? התגים של האותיות, זה הכוונה קוצים. אומר, היה צריך לכתוב, על כל תג ותג, רבי עקיבא דורש תילי תילים של הלכות. למה כתוב על כל קוץ וקוץ? אומר, לרמוז לנו כמה קוצים עשית רעך הייתה שולחת ברבי עקיבא. כמה איסורים הוא, וכמה מניעות, כמה קשיים הוא עבר. למה? הוא היה בן גרים, הוא היה בעל תשובה. בן גרים, בעל תשובה, עובר את כל האיסורים של העולם. כל הצמצומים של העולם. מכיוון שהוא היה במקום הזה, היצר כל הזמן היה זורק עליו חיצים. היה מניעות, הסתרות, קשיים. מה היה עושה רבי עקיבא עם כל זה? מה היה שגור בפיו? כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. מכיוון שהוא הלך עם הדיבור הזה, זכה להשיג מכל האיסורים האלה, זכה להשיג תילי תילים של הלכות. שכל הדורות לומדים את התורה של רבי עקיבא. כי כל המשנה והגמרה, הברייתות, הזוהר, הכל זה מרבי עקיבא. כתוב בגמרה את היסוד הזה. אז זה העבודה של התודה. העבודה של התודה, בימי חנוכה, זה ימים מאוד מאוד מסוגלים לזה,
לעבודה של התודעה, שצריך לעשות, כמו שאמרנו, את ההתבוננות ואת המלחמה. קשה לי, מר לי, צמצם אותי, ביזה אותי, אבל זה לטובה. עצם העובדה שאדם משתדל, זה נקרא שהוא נלחם. אפילו שהוא עכשיו עצוב, או כואב לו, זה לא משנה. אם אתה נלחם, אז אני אקרא שאתה נלחם. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יפתח לפני כולנו את השערים של התודה.